שלום לכם צופים וצופות, אנחנו בסדרת התוכניות מיסטיקה ורוחניות. והנושא בתוכנית שלנו זה הפרנסה. הפרנסה בראייה רוחנית. כשאנחנו בכלל מדברים על נושא של פרנסה, כסף, צריך להקדים ככה במילה שניים ולומר שזה בסדר. שבן אדם יבקש ויאחל לעצמו שיהיה לו פרנסה טובה וברווח ובנחת. יש לפעמים ככה, בן אדם אומר, מה, אני אבקש על בריאות, אני אבקש על ילדים, אני אבקש, אבל לבקש על כסף? לא, צריך גם שיהיה. אני לא מדבר חס ושלום שבן אדם יהיה לו שאיפות ורדיפות אחרי חומריות וכסף, אבל כמו שאנחנו ככה נתנו את זה ברקע של התוכנית, פרנסה טובה, ברווח, בנחת, זה בסדר גמור, מותר והלוואי ולכל עם ישראל. אבל פעמים אנחנו מוצאים את עצמנו מתקשים בעניין הזה, וזה בכלל לא פשוט. כי אפילו חכמנו אמרו, אני חשוב כמת. ככה, ממש. אדם אין לו כסף חשוב כמת. זה קשה, השם ירחם, שבן אדם צריך לפרנס משפחה, כשאישה צריכה לפרנס עצמה, ילדיה, שאנשים צריכים לפרנס את עצמם, ואין להם, אין להם איפה להביא דברים מינימליים, זה קשה מאוד. זה גורם לאדם שממש, זה מטריד את כל כולו. זה לא שאני, אין לי פרנסה, אז אני יכול לראות מה בדברים אחרים. זה כנראה מצב שכשבן אדם, הפרנסה שלו היא לא כמו שצריך, אז כל כולו נמצא במצב שהוא לא מתפקד בעוד דברים אחרים. לא פשוט בכלל. ובאמת אנחנו מצאנו לנכון להקדיש תוכנית שלמה שהיא תעסוק בנושא של המפתח מזל הפרנסה בראייה רוחנית. איך אפשר לראות את זה במבט שמימי אמוני בסייעת הדשמיה. אז מאוד מעניין, אדם חושב שכל העניין של הפרנסה זה עניין של ההשתדלות שלו. ככה זה באמת נראה, ואני לא לגמרי מכחיש את זה. בן אדם עובד ומשקיע ועובד יותר, יש לו יותר, עובד פחות, יש לו פחות, לא עבוד, לא יהיה לי בכלל, ועל זה הדרך. פרנסה שלי. אבל הרי באמת זה לא בדיוק ככה. כמה אנשים משתדלים ועובדים ועמלים ולא תמיד רואים ברכה במה שהם עושים. כמה אנשים משתדלים קצת ורואים ברכה יותר גדולה. אז זה לא תמיד כך. כמה אנשים לא רוצים בכלל לעבוד ופה ושם מסתדרים. כמה אנשים רוצים ואין להם יכולת ואפשרות לעבוד. הדברים הם לא פשוטים. אני בדיוק מדבר מה שנקרא נושא בחברה הישראלית בתקופות שאנחנו גרים. שאולי זה ככה מין פצע פתוח, לפעמים אפילו קצת כואב ולפעמים אפילו קצת מדמם, ואני לא רוצה מדי ככה, אני רוצה שזה באמת תהיה תוכנית כיפית, מעשית, שנוכל להפיק מזה תועלת. אז אני רוצה לומר לכם לכולם, גם לאלה שקוראים לעצמם עשירים וגם אלה שקוראים להם מעמד בינוני וגם לאלה שחלילה עניים ושמצבה משתפר, זה לא בדיוק שהפרנסה היא שלנו ואנחנו ועשר אצבעות שלי והראש המיוחד שלי וכו' וכו' וכו'. חז"ל אומרים, אשלך על השם יעבך והוא יכלכלך. הגמרא אומרת שהקדוש ברוך הוא יושב כל יום, שליש מהיום, יושב ומפרנס את כל העולם כולו, מקרני ראמים ועד ביצי קנים. יש מאוד מעניין גמרא במסכת כתובות. שם מסופר שהגיע אני לאחד מהרבנים שם ואמר לו לרבה ואמר לו רבי פרנסני, הוא היה גבאי צדקה, והוא אמר לו רבי פרנסני, תן לי פרנסה, תן לי אוכל, אין לי מה לאכול. אז הרב הוציא מקופת הצדקה של הציבור נגיד 50 שקל, אמר לו לך תקנה לעצמך אוכל. אמר לו לי לא מספיק 50 שקל. אומר לו למה לא מספיק לך 50 שקל? אמר לו, כי אני רגיל לאכול תרנגולת פתומה, יין ישן, אני רוצה ארוחת גומה במסעדה צרפתית, בשבילי לשבת לארוחה וליהנות, זה 500 שקל בלי טיפ למלצר. פותח רב הזוג עיניים, גמרא במסכת כתובות, פותח רב הזוג עיניים ואומר לו, סליחה? אתה דורש ממני שאני אתן לך צדקה, או מקופת הצדקה שאני אחראי עליה, כדי שאתה תתפנק באיזה מסעדה צרפתית גומה? אתה לא מתבייש? פ-
פותח אותו אני זוג עיניים לרבה, ואומר לו, סליחה, משלך אני אוכל? למה, אתה מאכיל אותי? משלו אני אוכל. שנאמר, פותח את ידיך, ומסביע לכל חי רצון, לפי רצונו. אתה שליח, אתה פקיד, הוא מביא את האוכל. תוך כדי שמדברים, מספרת הגמרא, נכנסת אחותו של רבה, 13 שנה לא ראה אותה, ומביאה לו מתנה. מה המתנה שהיא מביאה לו? תרנגולת פתומה, כזו מה שהוא ביקש בדיוק, את הארוחת גורמה הזה, ויין ישן, יין אדום יבש, משנת לא יודע איזה, 500 שקל בקבוק. בדיוק מה שהוא הזמין, מה שהוא ביקש, היא מביאה. רבה מסתכל על אחותו, 13 שנה הם לא נפגשו, והגיע בפתאומיות. מסתכל על אותו אדם, ואומר לו, אתה צודק, סליחה, הרבה יותר מדי דיברתי. לא משלי אתה אוכל, משלו אתה אוכל. פרנסה. באותה גמרא שמה, במסכת כתובות, מסופר שהגיע עוד אני לאחד החכמים נחמיה שמו, גם היה גבאי צדקה, ואמר לו, תן לי אוכל. אמר לו, מה אתה אוכל? אמר, אני אוכל גם כן ארוחה, אני צריך סטייק, אני צריך ארוחה, 200-300 שקל. אמר לו, תעזוב, בוא תגלגל איתי קצת עדשים, קצת פול, ככה ננגב משהו ב-20 שקל. אז הוא שמע את זה, אותו אני, אמר, בסדר, ניסיתי כוחי להוציא ממנו 200, לא הלך. אמר לי, נאכל ככה איזה מנה שוארמה ב-20 שקל עם פחית, נעשה את זה. והלכו וגלגלו עדשים. והבן אדם מת. אותו אני מת. למה? מדובר היה בעני שהיה עשיר גדול, והוא היה אוכל רק ארוחות יוקרתיות. והוא לא היה רגיל לאכול את הדברים הפשוטים האלה. עכשיו פתאום אכל את הדברים הפשוטים האלה, זה השפיע עליו לא טוב, והוא מת. אז יש שם דיון שלם בגמרא. האם אותו רב נחמיה היה צריך לקחת לליבו את זה שהוא לא נתן לו והוא גרם למותו, ככה לכאורה. אבל הגמרא אומרת לא, נחמיה בסדר. מי שלא בסדר זה אותו אני. למה הוא לא בסדר? כי הוא היה צריך להתעקש ולומר לו, לא, אני לא יכול לאכול עדשים, אני צריך ארוחת גורמה. ובגלל שהוא לא התעקש על זה, זאת אומרת שהייתה לו איזושהי ספקות באמונה, בשונה מהעני הקודם של רבה. בכל אופן לענייננו, מה אנחנו רואים מתוך המדגם הזה שנתנו? שלמרות שפרנסה זה משהו שאנחנו פועלים ואנחנו עושים וכולי וכולי, אבל פרנסה זה דבר משמיים. כל מזונותיו של האדם כתוב בגמרא במסכת בצע. כל מזונותיו של האדם קצובין לו. מראש השנה ועד ראש השנה. ואין אדם נוגע במה שמוכן לחברו אפילו כמלון נימה. שוב אומרת הגמרא, גדולה הפרנסה יותר מהגאולה. פרנסה זה יותר מגאולה. שאילו בגאולה זה על ידי שליח. שנאמר, המלאך הגואל אותי. אבל פרנסה זה אפילו לא על ידי שליח. זה מאיתו ישר לאדם. שנאמר, פותח את ידיך ומסביע לכל חי רצון. לפי רצונו. אז בואו ננסה להבין את הדברים בעזרת השם. יש כאן איזשהו קונפליקט. יש כאן איזשהו דו הפכיות בין איך העניינים מתנהלים לאיך האדם מרגיש את זה. ואני אנסה להסביר את זה בצורה הכי פשוטה שנבין, כי אני חושב שהמבט וההסתכלות שלנו הנכונה בראייה אמונית בעניין של פרנסה, יש בה את הכוח לתת לנו את מה שמגיע לנו בשפע, בברכה ובקלות. אז בואו ננסה להבין את זה. זה מאוד מעניין. מצד אחד, בן אדם פועל, בן אדם עובד, בן אדם משתדל, ובעקבות ההשתדלות שלו
והעמל שלו והעבודה שלו, הוא מסתכל, הוא מרוויח, הוא מתפרנס, הוא מתקדם. ללא שהאדם יעבוד ויעמול, הוא לא יתפרנס. מצד שני, האדם צריך לדעת שלא הפרנסה, לא ההשתדלות שלו, היא מה שהביאה. אתה תתפרנס, תעמול, תעבוד, אבל תדע שלא זה מה שהביא לך. יש במסילת ישרים, ספר מסילת ישרים, של הרמח"ל הקדוש, והוא מביא שמה, בעניין של הפרנסה, הוא אומר כך, הוא אומר שאדם צריך שני דברים, אדם צריך מצד אחד להשתדל, כי בלי השתדלות, אין לו. צריך להביא את עצמו לברכת שמיים, ולהביא את שאדם יביא את עצמו לברכת שמיים, הוא צריך להשתדל. אבל אומר המסילת ישרים, ידע האדם, לא שההשתדלות הוא המועיל, אלא הוא מוכרח. לא שבגלל שאני משתדל, לכן זה מועילי, אלא בגלל שאני משתדל, אני צריך להשתדל, כי אני מוכרח להשתדל. כי בלי שאני אשתדל, אני לא יוצר לעצמי כלי שברכת שמיים תהיה עליה. זה נורא קשה. כי אומרים לבן אדם, אתה תקום בבוקר, ואתה תלך לעבוד, ואתה תהיה חרוץ, ובלי שתעשה את זה, לא יהיה לך. אף אחד לא יכניס לך כל ראשון לחודש 100,000 שקל לחשבון בנק שלך, ויהיה רשום בנק שמיים. אלא אתה תעבוד, ואחר כך ייכנס לחשבון בנק שלך לפי מה שאתה עובד. אבל באו ואמרו לנו שיחד עם זאת, אל תיקח את זה לעצמך. אל תחשוב שבגלל שאתה עובד, אתה מרוויח. אתה מרוויח בגלל שברכת שמיים עליך. ואתה עובד כדי שיהיה עליך ברכת שמיים. אני מקווה שהצלחנו עד כמה שניתן להמחיש את זה ככה, שנוכל להבין את זה. למה זה כל כך חשוב לי? זה לא שאני בא כאן בתוכנית הזו, שעוסקת בנושא של הפרנסה בראייה רוחנית, לבוא ולתת לכם איזשהו רעיון פילוסופי בעניין של פרנסה מבחינה רוחנית וכדומה. זה גם, אבל לא זו בעצם המטרה העיקרית. אני רוצה, ואני מאמין כך, שכשבן אדם יוצא לעבוד, וההסתכלות שלו היא בהסתכלות הנכונה, האמונית, הרוחנית, אז אני מאמין שבאותה פרנסה שהוא עושה, הוא רואה ברכה. וכשבן אדם לא רואה את הדברים ככה, אז בן אדם בעצם חוסם לעצמו את הברכה שיכול להיות לו בפרנסה. השניים עובדים. אבל השאלה היא בהסתכלות. כמובן שזה גם מביא, בא לידי ביטוי הלכה למעשה בעבודה עצמה, כאשר זה שתי השקפות. אם אחד ראובן יוצא לעבוד, ויש לו את ההשקפה הנכונה, האמיתית, הרוחנית. אני עובד כי אני צריך להשתדל, אבל הברכה היא משמיים. אדם כזה, א', לא ישתדל מעבר למה שמקובל. כי הוא במילא יודע שההשתדלות שלו זה רק איזה השתדלות שהוא צריך לעשות בשביל שבורא עולם ייתן לו ברכה וישלח לו את הכסף, כי זה בא משמיים. זה לא בא מהחריצות שלו ומהכישורים שלו ומהעמל שלו ומהשעות נוספות. לכן הוא יעשה מה שהוא צריך לעשות, והוא יעשה בשעות המקובלות, והוא ידע גם עדיין לסגור את העסק ולחזור למשפחה ולחיי המשפחה ולאישה ולילדים וללימוד תורה שלו. והוא לא יחשוב שאם הוא היה נשאר עד 7-8 בערב בעבודה, אז הוא היה מביא הביתה עוד 2,000 שקל, ואז היה לו יותר. כי הוא אומר, אם בורא עולם רוצה לתת לי עוד 2,000 שקל, הוא יכול לתת לי זה גם עד 4. ואם הוא לא נותן לי, זאת אומרת שאני צריך להסתפק בפחות, וזה בסדר. וגם אם היה לי עוד 2,000 ו-4,000 שקל, לא בטוח שהייתי יותר נהנה. וכאן אפשר להיכנס לפילסופים עד אינסוף. אנשים שיש להם הרבה ולא רואים שום ברכה, אנשים שיש להם קצת ורואים ברכה גדולה, וכן ההפך. ולכן, גם כשהבן אדם מתנהל בענייני פרנסה, לפי השקפה הנכונה, שזה מעט השם, אני משתדל, אבל זה מעט השם, אז היושר והמוסריות בעבודה היא מאוד גבוהה.
אין לי מה לרמות. אין לי מה לעשות פוי לשתיק. כי אני בסך הכל צריך להשתדל. הברכה והפרנסה היא מאיתו. אז מה, אני אעשה קומבינות עליו? ולכן גם העניין הזה של המעשרות, שבן אדם בכל זאת אחרי שהרוויח מפריש לצדקה וחסד ומאמין שדווקא זה ייתן לו ברכה, ועל זה הדרך. לעומת זאת אדם שאין לו את ההשקפה הזו והוא חושב מה אני עושה אני מרוויח, מה אני לא עושה אני לא מרוויח, הוא לא מכניס, את המעורבות של בורא עולם בתוך העניין הזה, אז יכול להיות שעות נוספות, וזה יכול להיות חס ושלום חוסר אמונה בעבודה וחוסר יושר, ועל זה הדרך. לכן, נסכם את העניין על פי דבריו של הרמח"ל במסילת ישרים, סוף פרק כ"א, שאומר שמה במילים הבאות, לא שההשתדלות מועיל, אלא השתדלות מוכרח. וידע האדם שלאחר שישתדל, נתן בידיו של בורא עולם את היכולת ואת הכוח שיחול על מעשיו ברכת שמיים, שנאמר וברכך השם אלוקיך בכל משלח ידך. יכול אדם ישב ובטל ויאמר יבוא ברכה? לא, שכבר נגזר עלינו אדם הראשון בזיעת אפיך תאכל לחם. בן אדם צריך להשתדל לפרנסתו. אבל לא יחשוב שחריצות וכל השאר אימא שתביא לו. השתדלת? זה בסדר. כמה שמקובל. ואז יזכה שזה וזה נתקיימו בידה. יש עוד דבר מאוד מעניין בספר הקדוש של הרבי רבי אלימלך מליז'נסק, נועם אלימלך. הוא מביא אמרה אחת בשם אחיו. אמרה אחת. שזה נמצא בפרשת באר, העניין של הפרנסה שם. שמיטה, אומר בורא עולם, ספר ויקרא, לא לעבוד, שנה שביעית. ושם הפסוק מביא, וכי תאמרו מה נאכל בשנה שביעית? אין לו נזרע ולא נאסוף את תבואתנו? מה נאכל? הרי שנה שביעית, שדך לא תזרע, כרמך לא תזמור, מה נאכל? אומרת התורה, ספר ויקרא, פרשת באר. וציוויתי את ברכתי לשלוש השנים. שואל הרבי רבי אלימלך בספרו נועם אלימלך בשם אחיו רבי זושה, אומר מה זה השאלה וכי תאמרו מה נאכל וציוויתי את ברכתי? הוא אומר ואם לא נשאל את השאלה אז יהיה לנו מה לאכול? הרי אם התורה מצווה שנה שלמה לא לזרוע, לא להשקות, לא לקצור, אז אין מה לאכול, לא נעבוד, לא יהיה מה לאכול. אז מה התורה צריכה להגיד, וכי תאמרו מה נאכל? ואז התורה עונה, וציווית את ברכתי, אל תדאגו. אומר רבי זושה, מהניפולי, אחיו של רבי אלימלך, אומר, תדעו לכם שאם בן אדם לא ישאל, הברכה תמשיך מאליה, מאת הבורא. כי גם בטבע, וגם בפרנסה הרגילה שאתה עושה, יש ברכת שמיים, ובלי ברכת שמיים אין שום דבר. כך שזה לא משנה, אם בורא עולם אמר באותו שנה לא לעבוד, אז ברכת שמיים ממשיכה בטבע. אבל ברגע שתשאל מה נאכל, באותו רגע אתה עוצר את חסימת השפע. דרך השאלה שלך. ואז אני צריך לצוות מחדש את הברכה. ולכן אני רוצה לסיום התוכנית הזו, בנושא הפרנסה בראייה רוחנית, לומר לכם שגם המילה פרנסה, המילה פרנסה זה בנוי מהאותיות, מהמילים. פרה, נס. פרה זה תמיד לוקח אותנו לזאת חוקת התורה פרה אדומה, שזו מצווה שמייצגת את הלא מובן. ונס זה גם דבר לא מובן. אחרי הכל פרנסה זה כאין פרה, זאת חוקת התורה. זה מעט הבורא ונס. ודבר נוסף רוצה לומר לכם, שפרנסה זה המילים פרסן. פה, תרסן את הפה. בפרנסה צריך לדעת לא להתגאות, לא הרבה להתרברב, לא לספר. יצב אדוני איתך את הברכה באשמך. אין הברכה שורה. לא בדבר המדוד ולא בדבר השקול, אלא בדבר הסמוי מן עין, ואין עין שולטת בו.
יהי רצון בעזרת השם שכולנו נזכה תמיד לשפע, ברכה ופרנסה בנקל, כל אחד ואחד כפי צורכו ואף יתר כפי צורכו, אמן כן יהי רצון.